קטן. יש לנו פה סרט של B58 מטורפים. חבר'ה, פעם ראשונה שיש לנו אירוע בומבסטי כזה מטורף במרכז. זה אירוע היסטורי. אני רוצה הרבה מחיאות כפיים. די.ג'יי תן לנו גם במוזיקה. ויש לנו פה עוד טויוטה סופרה סופר יפהפייה. מה זה, צבע מקורי או שעטופה בירוק? זה צבע מקורי של האוטו? כמה קטן ככה מעשן, הדבר הזה משוגע לגמרי. יואו, תראה מה עשה פה. איזה גיא מזרחי שהתחרה אתמול בסולו, גם עם סופרה B58, 600 כוח. מחיאות כפיים חבר'ה. תראו איזה הרכב מטורף יש לנו פה. עושים מצלמות חבר'ה, תראו אותי בזה. אני רוצה שכל המדינה, כל הגיא פינס, הסרדובון הזה, שכולם יראו מה יש לנו פה בישראל. איזה יופי, אורטל! תן להם לשמוע טו.ג'יי.זי, תן להם לשמוע! תן לה! חלק כפיים לאורטל כהן! המזרחי היקר עם הסובררו BRZ, אבא ובן. שחר מזרחי, אופק מזרחי, אבא ובן, באוטו אחד. כל הכבוד, כבוד גדול למשפחת מזרחי! שחר מזרחי, חבר'ה, יש חברים פה ללוי אוחיון, יש חברים לדריפט קינג, טקאשי ולוי אוחיון עם הבן ו-E36 וה-E30. תנו לנו איזה ברנאוט קטן, היידה, מנוע טו.ג'יי.זי ו-E30 משוגעות. לוי, תן לנו לך, תן לנו! היידה! כל הצוות של דריפט קינג, חברים, מחיאות כפיים. שימו לב כמה מכוניות מטורפות. זה הרבה מאוד מיליוני שקלים פה על המסלול, חבר'ה. היידה, בואו אלינו, קובי חובל וליאב נגר. בואו, תתקדמו. בואו אליי. ליאב נגר, מנוע של קורבט, האוטו הזה גם עם מדבקה של קורבט, E30 BMW. וקובי חובל עם BMW M3 עם סופר צ'ארג'ר. תנו לנו איזה מופע עשן קטן. שתי במבינות עסיסיות. היידה. מחיאות כפיים לליאב נגר, חבר'ה! שימו לב לקסדה למעלה. הוא ישאיר אותה, הוא לא ישאיר אותה. קדימה קובי! קובי! הכל בסדר? לא אכלת? הופה! בן וקופק לבית דריפט קינג. מחיאות כפיים לקובי, והנה רפי ג'ננה, רפי תן לנו עם הסובררו BRZ. תראו כמה כוח מסובררו הקטנה הזו. שימו לב פה לאיתי ססון עם הבן ו-E30 טורבו. איתי שוב. עכשיו חכו. חבר'ה, עיניים אליי. לאט, שנייה. בוא גם אתה שוב. בוא אליי. תנו את זה בחייגוזים הקרבה. אולי המכוניות הכי חזקות פה באירוע. יש לנו פה את ה-BMW של ווסים רייסינג, מנוע טו.ג'יי יותר מ-1000 כוח, וניר שוקרון 700 ומשהו כוח, מנוע B80 סופר ומנוע סופרה. תנו את זה בחייגוזים. שוקרון! היידה שוקרון! מחיאות כפיים לווסים ולניר שוקרון! וואו, איזה רמה מטורפת. כל רגע זה רק הולך ונהיה יותר משוגע ויותר משוגע. דבר אחד בטוח, חולון לא ראתה הצגה כזאת מעולם. ואתם כאן איתנו בפעם הראשונה. עוד BMW M2 S55. ומי זה? זה אריה? אריה בוא אלינו עם המנוע קורבט LSA V8 עם סופר צ'ארג'ר. אריה, תן לנו לשמוע איך לשמוע V8 עם סופר. וואו! מחיאות כפיים לאריה זילברמן!
אריה זילברמן, שלא עמד בניסיון הראשון, אבל יצא נהדר בניסיון השני, והוא יהיה כאן ממש בתוך התחרות עד הסוף. ועכשיו אנחנו עם מוטי ביטון. מוטי ביטון עם האיש 36, מנוע V8LS, נבנתה על ידי יוסי דריפט פרפורמנס. הבא בתור זה מוחמד אייש, המכונית של רדבול. מוחמד אייש, 950 טורבו. אוטו שמובן על ידי אבים. אבל הכל בסדר, ועידן לוי מיד אחריו. עידן שוב איזה נהג מוכשר, איזה נהג מוכשר, הכל הכבוד. אחרון חביב, עידן לוי. מה קורה המלך? עידן לוי, איזה יופי, בהצלחה, אתם בראש! BMW אטמוספרית חבר'ה, הוא ייתן לנו פה צלחות, אולי הסדרה אהובה עליי. BMW 30, מנוע 6 צילינדרים בטור. יש לנו פה מגוון נבחרים בינלאומי ומרשים ומרהיב. והם הסתדרו פה, אני רוצה הרבה מחיאות כפיים חבר'ה, ותודה לכם, הקהל האהוב שלנו שפוקד את האירועים של ריף מאסטרס ורייס מאסטרס. אתם לא יודעים מה עוד מחכה לכם, יש אירוע דרג ויש עוד